אני רועי שוורץ תיכון, בוגר תואר בכלכלה עם חטיבה בחשבונאות מהאוניברסיטה, וסטודנט לתואר במדעי החיים בהדגשת ביוטכנולוגיה ממש פה. אני היושב ראש והמייסד של נוע תנוע תחבורה בשבת, ארגון שיש לו מטרה אחת, והיא להסתגר אחרי שתהיה בישראל תחבורה בשבת. הייתה לנו מטרה אחת, להסיע אנשים בשבת. לעשות את זה בעצמנו, כי מה שהמדינה לא עושה, אנחנו נעשה בעצמנו. ומהרגע שהתקבלה החלטה, תוך חודש יצאה הנסיעה הראשונה, היה קווץ בבטן ברגע שאתה עושה את הקילומטר האחרון לפני שאתה מגיע לאוטובוס, לראות שבאמת יש אוטובוסים, אוטובוסים ששכרת מופיעים שם, ועם הזמן צברנו עוד ועוד ידע, ואמרנו, עשינו שינוי קטן, אמרנו, אנחנו לא רק מסיעים אנשים בשבת, אנחנו ארגון שנלחם בכל חזית למען תחבורה בשבת. ואם זה אומר שאנחנו צריכים לעשות לובינג ופגישות עם מקבלי החלטות, שרים, פקידי ממשלה והכל, אנחנו נהיה שם. מחאות, סקרים, מחקרים ועוד המון דברים שיכולים לקדם תחבורה בשבת. היום זה לא שאין תחבורה בשבת. אין תחבורה בשבת לחלשים במדינה. אין תחבורה בשבת לנכים, למבוגרים, לאנשים שאין להם כסף. הצלחנו לגרום לשש עיריות להפעיל תחבורה בשבת בשיתוף איתנו, למען התושבים שלהם. כשאתה מנהל ארגון ללא מטרת רווח, אתה נאלץ לעשות ויתורים וטרייד-אופים. קיוויתי להיות, להקים איזושהי חברה או עסק או משהו כזה בגיל הזה. אבל בין זה לבין להתעסק במשהו כל כך חשוב שאף אחד אחר לא עושה, בחרתי להתעסק בתחבורה בשבת.